בין עיקר לטפל. לקראת סוף הסמסטר התקיים יום הורים בבית הספר. המורה, כשחיוך נסוך על פניו, הציג בפני ההורים את התעודה של בנם וציין את הישגיו הגבוהים מאוד. ההורים שמחו מאוד למראה ההישגים בתעודה, אך בהכירם את בנם הם לא הופתעו. המורה הוסיף ואמר, אני חייב לציין שאלו הם הציונים הגבוהים ביותר בשכבה ובפער ניכר מיתר התלמידים. ההורים התמלאו בגאווה. האם פנתה לבנה ושאלה, עקבנו אחר הישגיך ולא הופתענו כשראינו את התעודה, אך מדוע לא סיפרת לנו שהישגיך הם הגבוהים ביותר בשכבה? הבן חייך וענה, אין לנתון זה כל משמעות בעיניי. אני מאוד שמח על הישגיי, אך לא על חוסר הצלחה של יתר התלמידים. בין עיקר לטפל.